ואני רציתי היום לדבר על נושא מאוד מאוד חשוב. שמענו אותו אולי מאות פעמים, את המשפט הזה, אבל שומעים אותו בצורה שטחית. ואני הייתי היום רוצה להציע לכם לשמוע את זה בצורה של דרך הבעל שם טוב. בפרשה שלנו, הפסוק הידוע והמפורסם, ואהבת לרעך כמוך, אומר רש"י במקום אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה. השאלה היא, מה כלל גדול בתורה? התורה שלנו היא ענקית. יש לנו שמירת שבת, יש לנו שמירת העיניים, יש לנו הרבה הרבה בתורה, יש הלכות, סדר נשים, סדר זרעים, סדר קודשים, סדר מועד. ואהבת לרעך כמוך, אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה. זאת אומרת, הכלל הזה חולש על כל התורה. איך? זה השאלה שאני רוצה לדבר עליה. אז אני רוצה פה ברשותכם לגוע בנקודה מאוד עמוקה. ואהבת לרעך כמוך. אתה תוכל לאהוב את רעך עד כמה שאתה אוהב את עצמך, כמוך. אבל אם את עצמך אתה לא אוהב, גם לא תוכל לאהוב את החבר שלך. ואהבת לרעך כמוך. ואני יודע מה אתם חושבים. זה שמענו, זה פשוט. מי? אני אוהב את עצמי. אם ככה אין בעיה, כבוד הרב, השיעור מיותר. אתה יכול להתקדם. לא, רבותיי, לא. אני לא אתקדם, ואני דווקא אתקע פה. רוב העולם שונאים את עצמם. שנאה עצמית, ביקורת עצמית, רגשי נחיתות. לכו תלכו לפסיכולוגים, תראו כמה מטופלים. לכו תראו כמה בתים הרוסים. למה? מה יש לך מאשתך? לא יכול לסבול אותה. למה? סימן שאתה גם לא סובל את עצמך. ואהבת לרעך כמוך. אם אתה את עצמך לא אוהב, אתה גם לא תאהב את החבר שלך, את אשתך. אם אשתך לא אוהבת אותך, סימן שהיא גם לא אוהבת את עצמה. ואהבת לרעך, זה תלוי עד כמה אתה אוהב את עצמך. סיבכתי אתכם קצת, אבל צריך עוד קצת לסבך אתכם. מה זה לאהוב את עצמך? אני אוהב את עצמי. אני פעמיים בשנה יוצא לצימר. חמש פעמים בקיץ אני קופץ לים ועשר פעמים לבריכה. זה לא נקרא שאני אוהב את עצמי? בשבת אני אוכל גלידה סנוקרסט. זה לא נקרא שאני אוהב את עצמי? לא. לא, לא לזה התכוונתי. זה נקרא שאתה אוהב את הגוף שלך. זה נקרא פינוק. לא לזה התכוונתי. כמוך פירושו של דבר, ללמוד לאהוב את האישיות שלך. את הפנים שלך. מה זאת אומרת? אני אסביר. לכל אדם ישנם שני חלקים. את החלק הגבוה, זה נקרא נשמה אלוקית, ויש בתוך כל אחד מאיתנו את החלק הנמוך.
זה נקרא הנפש הבהמית. הנפש הבהמית של האדם זה החלק הנמוך שמשכנה בכבד, והנשמה, החלק האלוקי, משכנה במוח. כך כותב בעל התניא. ועוד, מי אני? מי זה אני? אני זה החלק הגבוה, האציל, האלוקי, המעודן. או אני זה החלק הנמוך, המחוספס, הבהמי, הגס. מי זה אני? רוב העולם בטוחים שאני זה החלק הגבוה, האציל, כמו חציל. לא. האני של האדם זה הנפש הבהמית. זאת שכועסת, זאת שמקנה, שיש לה עצלות ועצבות ותאוות וקנאה ושנאה ותחרות וגאווה. זה הנפש הבהמית וזה אני. החלק הגבוה שיש בך, האציל, זה השם, זה לא אתה, זה הבורא עולם שמלווה אותך, זה לא אני, זה השם. אז כשאנחנו מדברים לאהוב את עצמך, למה התכוונו לאהוב את עצמך? לאהוב את הנשמה האלוקית? לא. לאהוב את עצמי, הכמוך, ואהבת לרעך כמוך, זה האם אתה אוהב את הנפש הבהמית שבך? או שאתה לא סובל את עצמך בקטעים האלה? שאתה שונא את עצמך, אתה שונא את אהבת האכילה שלך, שונא את הכעס שלך, שונא את העצלות, שונא את העצבות, שונא את השונא. היחידים שצוחקים פה זה הילדים. מזל שהבאתם אותם. איזה נס. ככה זה מגדל העמק, אנשים קשוחים? רק הילדים פה צוחקים, אבל אחר כך כשמתבגרים במגדל העמק, כולם נהיים פה קשוחים? אפילו עכשיו לא צוחקים, אה? לא עוזר, לא עוזר. קשוחים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ואהבת לרעך כמוך. עד כמה שאתה תאהב את האני שלך, דהיינו, נקודותיים, פירושו, את הנפש הבהמית שלך. מי שלא אוהב את הנפש שלו, את החלקים הנמוכים שבו, אז גם כשהוא יפגוש אותם אצל החבר שלו, הוא ישנא אותו. כי גם את עצמי אני שונא על זה. ומי שלמד לקבל את עצמו, לאהוב את האני הנמוך שבי, זה האני, ככה הוא יאהב את החבר שלו. אתם יודעים איך זה נקרא במילה אחת? ענווה. והאיש משה ענב מאוד מכל האדם. אומר רש"י, ענב, שפל וסבלם. שפל. מה זה שפל? משה רבנו, למה הוא התחבר? לחלק הגבוה או לחלק הנמוך? שפל. שפל, זה אומר שמשה רבנו התחבר, אחז, אני זה הנפש הבהמית. אוקיי, אז יש כאלה, כן, אני גם מסכים שאני זה הנפש הבהמית.
אבל אני בגלל זה לא סובל את עצמי. שונא את מי שאני. שפל וסבלן. את מי הוא סבל? למי היה לו סבלנות? אה? הלו! לעצמו! לעצמו! את הנפש שלו! שפל, הוא הכיר בשפלותו, הוא הכיר במציאות של הנפש הבהמית שלו, והוא למד לקבל את זה, לסבול את זה, להכיל את זה. זה דברים עמוקים, רבותיי. זה דברים שקשורים לבריאות הנפש. זה שיעור פסיכולוגיה חינם של דרך הבעל שם טוב. רבותיי, ללמוד, זה ללמוד לקבל את מי שאתה. לא לסנוע את המהות שלך. לדעת לקבל את מי שאתה, ואז כשאתה תוכל לסבול את עצמך, ואהבת לרעך, תוכל לסבול את אשתך, תוכל לסבול את הילדים שלך, להתייחס אליהם בסבלנות, ברכות, בהבנה, בהכלה. כי כשאתה ככה מתנהג עם עצמך, ככה תוכל להתנהג לזולתך. מה ההפך מענווה? גאווה. מה זה גאווה? מה פירוש כשאני אומר על מישהו שהוא גאוותן? גאוותן פירושו בן אדם שמתחבר לחלק הגבוה שבו. אני זה הנשמה. אני זה העדינות. אני זה הרוח, אני זה האצילות, אני זה אהבת התורה, אני זה אהבת ישראל, אני כולי נתינה, כפרה עליה. אני כולי חיובי. כן? איזה מותק? תגיד לי, ומה כל לפעמים אנחנו רואים אותך כועס, לפעמים אנחנו רואים אותך עצל, לפעמים אנחנו רואים אותך אוכל כמו פרה. מה זה היה? מי זה היה? לא, זה לא אני. אז מי זה היה? זה היצר הרע. זה לא אני. זה היצר הרע. זה גאווה. הגאווה מנתקת את האדם. מנתקת אותו מהאני האמיתי שלו, מהנפש. הגאוותן עולה למעלה לכיוון הנשמה. שזה בעצם היה הבורא עולם, במקום אלוקיי נשמה שנתת בי, הוא אומר לא, זה אני, זה אני, הנשמה. אבל אתה אמרת, אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי. אז אני זה לא הנשמה, אתה נפחת בי. סימן שהבי זה מישהו אחר. מי זה הבי הזה? מודה אני לפניך, המשפט הראשון שאתה אומר בבוקר, מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי. אז מי זה הבי? מי זה הבי הזה שאני מודה שהשם יחזיר לי את הנשמה? מי זה הבי? הנפש הבהמית. זה אני. ואני מודה להשם שיחזיר לי את הנשמה. המחזיר נשמות. הנשמה זה של השם, והיא כל לילה עולה אליו, למעלה, לתת דין וחשבון. בלילה כשאתה הולך לישון, מי נשאר איתך? הנפש. זה אתה. עם המחירות. זה אתה. הגאוותן מתנתק. מפריד את עצמו מהנפש. לא, זה לא אני, אני זה הנשמה. ואז מה קורה לו? אתם יודעים מה קורה לבן אדם ברגע שהוא חי גאווה?
הוא בעצם מתנתק מהאני האמיתי שלו, והוא לא סובל את החלקים השליליים שבו, הוא רואה אותם בצורה שלילית, והוא מדחיק אותם, מעלים עין מהר, לא סובל אותם, וזה גורם לנפש להיות עצובה. זה גורם לנפש, כיוון שאתה לא עובד עם עצמך, לחבק אותה, להבין אותה, לקבל את מי שאתה. תהיה כנוע, תהיה ענב, תלמד לאהוב את החלקים הנמוכים שבך. בדיוק. שאלה יפה יפה, תכף אולי נגיע אליה. שאלה מתבקשת. איך אפשר לאהוב את החלקים הנמוכים, את הכעס, את העצבים? איך, איך? אבל בן אדם שמתעלם מהם, לא מקבל אותם, שונא, שונא את הנפש הבהמית שלו, אז היא נהיית עצובה. כמו אותו אבא שמשדר לבן שלו, שונא אותך, חבל שאתה הבן שלי. אז הילד נהיה כאוב ועצוב ושבור, ועם הזמן אתם תראו אותו או חולה נפש, הילד הזה, או שהוא פורק עול. אותו הדבר הנפש הבהמית שבתוכנו, אם אתה לא יודע לקבל אותה, להבין אותה, להכיל אותה, לאהוב אותה, היא נהפכת או להיות חולת נפש, מה שהעולם אומר הוא חולה נפש, או פורקת עול. ואז פתאום אתה רואה את הבן אדם הזה, לא רוצה לשמור שבת, לא רוצה תורה ומצוות. למה? הנפש שלו כאובה. איפה זה כתוב בפסוק? לתאווה יבקש נפרד. מי שנפרד מהנפש שלו, הוא נפרד ממנה, הוא לא מתחבר אליה, לא. הוא מטפס למעלה לכיוון הנשמה. אני זה הנשמה. אני זה החיובי. אני לא השלילי, מה פתאום? לא סובל את השלילי הזה. הוא נפרד מהאני שלו, הנפש שלו נהיית כאובה ושבורה. מה התוצאה? אז היא מחפשת סיפוקים. היא רוצה, יואו, לא טוב לי, לא טוב לי, לא טוב לי, לא אוהבים אותי, אני מרגישה גרוע. ראיתם פעם בן אדם עצבני? מיד הוא ניגש למקרר להתחיל לאכול, לאכול, לאכול. למה? אדם עצבני מרגיש לא טוב, הנפש מחפשת סיפוקים, קצת להרגיש טיפה הרגשה טובה. תראה אותו מחפש אוכל, משהו מתוק לאכול. יש כאלה בורחים לשינה. עזוב אותי, אני הולך לישון, לא רוצה לראות אף אחד. יש כאלה בורחים לתאוות, לתאווה יבקש נפרד. כי הנפרד מהנפש נופל בעצבות. וכיוון שהוא בעצבות ודיכאון, הנפש, אני חייבת סיפוק כדי טיפה להחיות את עצמי. באיפה יתקבל סיפוק? תאוות. רבותיי, זה דברים עמוקים. ואהבת לרעך, לאהוב את הזולת, זה תוצאה, תוצאה של כמוך. זה תוצאה, העיקר זה הכמוך. עד כמה אתה מחובר, אוהב, מקבל, מכיל, מחבק את עצמך. מה זה את עצמך? לא את הנשמה. את הנפש. את זה נראה אותך.
רוב העולם מבטיח לכם. אני לא סתם אומר. רוב העולם חולים בביקורת הרסנית, עצמית. כל היום. אתה יכול אפילו לראות ילדים. ילדים חוזרים מהתלמוד תורה. עצבני. מה יש? אמא, תראי מה קיבלתי. מה קיבלת? תראי את הציון. מה הציון? 96. מה? כן, לא קיבלתי 100. לא קיבלתי 100. קיבלת אבל 96. כן, לא קיבלתי 100. לא. ביקורת. ביקורת עצמית. יש בתוכנו קול, שזה הגאווה, שכל היום נתפס לנקודות השליליות וקורע שם כל חלקה טובה. ביקורת עצמית, הרסנית, קול פנימי. אין לי מזל, אין לי חיים, עזב. מה, לא שווה כלום, סתם. כולם פה יותר טובים ממני, הוא הרבה יותר מוצלח, הוא הרבה יותר טוב, כולם, רק אני לא טוב, אני לא בסדר, אני לא בן אדם. ואיפה אתה שומע את זה אחר כך? זה יוצא על הזולת, כי ואהבת לרעך כמוך, אז אם אתה ביקורתי כלפי עצמך, ככה אתה תהיה על הזולת. לכן כשאתה הולך לשלום בית, ליועץ זוגי, והיועץ הזוגי אומר לו, תפסיק לבקר את אשתך, אתה כל היום מעיר לה. תפסיקי כל היום, את רק מעירה לבעלך. תפסיקו, תתחילו לפרגן אחד לשני. זאת בדיחה. זה היה בדיחה. למה? כי למה הוא מעיר לאשתו? הלו! כי הוא מעיר לעצמו, כי הוא מבקר את עצמו, כי הוא לא סובל את עצמו, את הנפש שלו, אז זה יוצא לו על אוטומט, על אשתו. אז כל עוד ולא לימדת אותו או אותה לאהוב את האני שלך, את האמת שלך, את הנפש שבך, לא יעזר כלום. אבל איך אוהבים מקסרים כל כך הרבה שנים? אמת! שאלה יפה. שאלתם את השאלה הזאת גם מקודם, ואני אמרתי שאני אשתדל לענות עליה. אבל כנראה שיש שניים מקרא. בעזרת השם יהיה אחד תרגום. איך אפשר לאהוב את הנפש הבהמית? איך אפשר? לא באמת, זו שאלה חזקה מאוד. דבר ראשון, מי עשה לך את הנפש הזאת? אני בראתי את עצמי? השם. קודם כל, הנפש הבהמית, ככה השם ברא אותנו. תלמד לקבל את בריאת השם. ראיתם פעם עכבר שסובל מרגשי נחיתות? אף פעם לא פגשתי עכבר. ודווקא יש לאחרונה, אצלנו באזור יש לאחרונה הרבה. אני לא חושבת שאפשר להשוות. בדיוק. יש הרבה עכברים אצלנו בשכונה. ואף פעם לא ראיתי עכבר שאומר שהוא... וואו, למה אני עכבר? למה? הלוואי והייתי חתול. לא. ככה השם ברא אותנו. ככה השם ברא אותך. הוא ברא אותך עם נפש בהמית, וכל השלילה שיש בנפש הזאת. למה אבל השם ברא אותנו כאלה שליליים? מה העניין? או,
זה עניין גדול מאוד. השם ברא אותך כזה, והוא אמר שאם אתה תלמד לקבל שזה אתה ותפסיק לסנוע את עצמך ותקבל את זה, אני אתחיל להוציא ממך את כל הדברים הטובים שבעולם. אם אדם יפסיק לסנוע את הנפש שבו, אז הקדוש ברוך הוא אומר, כשאתה תלך בענווה, אני אשדר דרכך את כל המעלות הטובות שלי, של השם. אז למה בראת אותי שלילי? כדי שדרכך יתפרסם שמי בעולם. לא סתם השם ברא אותנו עם הנפש השפלה, הבהמית. כדי שמכוח השלילה שבי מתגלה שכל דבר טוב, מי זה היה? השם. אם אני הייתי מציאות חיובית, אז כשאני עושה פעולה חיובית, למי זה מיוחס? לעצמי. אז יוצא ששם השם לא מתפרסם בעולם. והקדוש ברוך הוא ברא אותך פה בעולם. לשם מה השם ברא אותנו, אתם יודעים? בדיוק! כדי שיתגדל ויתקדש שמי רבה, לא שמי, אלא שמי רבה. איך יתגדל ויתקדש שמי רבה? אז השם ברא מציאות שלילית, שקוראים לה בן אדם, ואנוכי עפר ואפר. תגיד לי, איך עפר ואפר הניח תפילין? תגיד לי, אם אתה מציאות כזאת שלילית, איך לא כעסת היום? איך דיברת יפה היום? מאיפה זה יצא? סימן שזה לא אני, זה הבורא עולם, התגדל והתקדש שמי רבה. מי גילה לך שזה שמי רבה? השלילה שבי. כי אם אני הייתי חיובי, אז הייתי אומר שזה אני. אז לא היה התגדל והתקדש שמי רבה, היה התגדל והתקדש שמי. עמוק, אה? זה, רבותיי. בדיוק, וכדי שזה לא יצא מהכוח אל הפועל, צריך קודם כל לקבל שזה אנחנו. ענווה. ואז מגביה שפלים עד מרום. כשאתה תלמד לקבל ולאהוב ולכבד את הנפש הבהמית שבך, כי היא הכלי לפרסום שמו יתברך בעולם. רק מכוח הנפש הבהמית מתגלה השם. למשל, אם עכשיו מגיע לפה אני, או אצלנו למשל, היום הגיע יהודי לבית כנסת, איפה שאני מתפלל תפילת שחרית, ולפני שאמרנו פתאום הקטורת, נתן דפיקה ברשות הגבאי, רבותיי, יש לאשתי אחות שהיא חולה, יש לה 7 ילדים, והיא לא יכולה לתפקד, והיא פשוט שבורה ורצוצה, נשמח מאוד שכל אחד ייתן למשפחה הזאת מה שהוא יכול, והוא עשה סיבוב. זה נתן 5 שקל, זה נתן 10 שקל, זה נתן שקל, כל אחד נתן מה שנתן. אם אני אשאל את הבן אדם שנתן את 10 שקל, מי נתן את 10 שקל? מה זאת אומרת, מי? אני? אני. אני אעבור לאו של 5 שקל. תגיד לי, מי נתן את 5 שקל? אני. אתה נתת את 5 שקל? וואו, בואי נעשה, אתה נדיב. בסדר? כן, אני נדיב. יש לך בעיה עם זה? כן, יש לי בעיה עם זה. כי אתה יצאת הגדול פה.
לא יצא התגדל והתקדש מרבה. אתה יצאת עם העשר שקל, הוא נתן חמש שקל, תגיד לי, אתה נתת שקל? מי נתן את השקל? אני. בוא נה, עוד פעם יצאת גדול. אז איפה ברוך אלוקנו שבראנו לכבודו ולא לכבודי? עכשיו אתם רוצים לשמוע איך זה כן צריך להיות? אבא תזכה אותי להכיר שאני מציאות קמצן. תכיר את האמת שלך שאתה חתיכת קמצן. שקל אתה לא רוצה לתת מצד האמת שלך. אני לא רוצה לתת שקל? בוא נה, אתה היית בכתובת, אתה לא יודע איזה לב זהב יש לי. כי אתה מדומיין עדיין. לא זכית להכיר את האמת שלך. צריך להיות אמיתי. להודות באמת שלנו. שאני קמצן מארץ הקמצנים. ואז כשמגיע אותו אחד, כשמגיע אותו אחד ועובר, כן, מה אתה יכול לתת? ואתה מוציא מהכיס 5 שקל. ואז שואלים אותך, מי נתן את 5 שקל? ואתה אומר, בטוח שלא אני, כי אני קמצן. אז איך יצא מקמצן 5 שקל? אתה צודק, זו שאלה גדולה. זה באמת לא אני, זה היה רחמים של השם. עכשיו השם יצא גדול. בזכות מי יצא השם גדול? בזכות הקמצנות שלי. הקמצנות שלי מגלה לי שהנתינה היה בורא עולם. אתה רואה אמא ביום שישי שוטפת את הבית לכבוד שבת. בעלה חוזר ב-12:30 מהכולל, וביום שישי לומד. אברך כולל ביום שישי. יש שם גם שיחת מוסר מהראש כולל ביום שישי של 1:15, וגם לומדים הלכות שבת עוד 1:15, ועוד 1:15, 2 מקרא ו-1 תרגום, ומשתדל שיהיה עוד ועוד 1:15. כדי שכמה שפחות זמן הוא יהיה בבית. ואז אשתו שוטפת ומסדרת את הבית לכבוד שבת. אם אני אשאל את אותה גברת, סליחה, אפשר לשאול אותך שאלה אישית? כן. מי תיתה ושתף את הבית לכבוד שבת? אני. כן? וואו, אז את ממש חרוצה. את ממש אשת חיל. וואו. אז איפה התגדל והתקדש מרבה? את יצאת גדולה. את יצאת אשת חיל. מגיע לך מחיות כפיים סוערות. אז איך באמת צריך לשטוף את הבית? צריך להיות לפני כן אמיתי. שאני מצד עצמי מציאות של עצלן. זה אני, זה הנפש. הנפש הבהמית היא עצלנית. ככה השם ברא אותנו. עם עצלות, זה יסוד העפר. כי עפר אתה ואל עפר תשוב. אתה עפר. מה זה עפר? עצלות ועצבות. וואו, אז אם אני עצלן, איך עצלן שטף את הבית? ממתי עצלן מזיז את עצמו? תשובה, סימן שזה לא אני, זה היה השם. אז למי מגיע מחיות כפיים סוערות? לבורא עולם, התגדל והתקדש מרבה. מי גילה לך את זה? העצלות שלי. יוצא שהבורא עולם מתפרסם דרך הנפש הבהמית. וואו, זה עמוק, זה יסודי. כן, מה רצית לשאול?
נפלא, אם זאת הייתה הכוונה, בדיוק, נכון. אם הוא אמר, כשהוא אמר אני, הכוונה הייתה הבורא עולם זיקה, מצוין. הבורא עולם לא זיקה שזה יהיה אני, הבורא עולם נתן את הצדקה דרכי. לא אני נתתי, השם נתן צדקה דרכי, כי אני קמצן ואני עצלן. יש בי את מידת הנתינה, אבל היא לא שלי. זה השם מידת הנתינה שבי. יש בי את מידת הנתינה, יש בי מידות טובות, אבל הם לא אני. זה גילוי שכינה אצלי. שאלה מקסימה. שאלה יפהפייה. אז איפה כוח הבחירה? על רגל אחת. זה בדיוק הבחירה של האדם. האם אני אודה שאני זה הנפש הבהמית, וכל הטוב זה השם, ואז השם ישפיע דרכי את כל הטוב שבו? או לא? אני אבחר שאני זה הטוב, לא השם, אני הטוב, ואז השם אומר, אם אתה הטוב, אז אני אעזוב אותך לבד, ואז הבן אדם נופל לכל המקומות השליליים. זה, רבותיי, אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה. ההבנה הזאת משפיעה על כל התורה כולה. אם אתה תלמד לאהוב את עצמך, לכבד את הנפש הבהמית שלך, כמה שהיא בהמית, אתה חייב לכבד אותה. למה? אבל היא בהמית. כי דרכה מתפרסם שם השם בעולם. רק דרכה. בטח, כשהיא לא מתפרצת. אז כדי שהיא לא תתפרץ, אתה חייב לדעת לחבק אותה, לאהוב אותה, אז היא לא תתפרץ, היא תהיה רגועה. כי היא תקבל את המקום שלה, עם כל השלילה שבה, אבל השלילה לא תצא החוצה. דוד המלך אמר את זה בתהילים חף ב', ואנוכי תולעת ולא איש, חרפת אדם ובזוי עם. אני זה התולעת, אני זה החרפה, אני זה הבזוי עם, אני לא האיש. האיש, החשיבות, זה השם ולא אני. את זה אנחנו אומרים בתפילת 18, כל יום בסוף התפילה. ונפשי כעפר לכל תהיה. אתה אומר את זה 3 פעמים ביום. בורא עולם תזכה אותי להיות בבחינת עפר. כמו אברהם אבינו, אבי האומה, שאמר ואנוכי עפר ואפר. אבל רק מכוח העפר, אם אני עפר, אז איך אני עכשיו מוסר פה שיחה? התשובה היא, זה לא אני. זה השם שפתיי תפתח. אם אני עצלן, אז איך אני עוזר לאשתי לשטוף כלים? זה לא אתה, זה השם. הבנתם מה שאמרתי? אם אני כעסן, אז איך אני מדי פעם מחייך לילדים שלי או לציבור ומאיר פנים? הרי אני כעסן. סימן שזה לא אני, זה הרחמים של השם. אז מה רוצים ממני? תכיר שאתה כעסן. תקבל שככה השם ברא לא אותך. אותנו, אותנו, אותנו. זה כלל גדול בתורה. זה הפקרות, בדיוק. זה סימן שהוא לא מקבל את עצמו, לא אוהב את עצמו, והוא לא עובד עם עצמו. זה נקרא שהוא הולך בהפקרות.
אני דיברתי על אדם שעובד על הכעס, משתדל להאיר פנים, אבל זה בא לו עם ההכרה שאני מצד עצמי לא יכול. אני מצד עצמי לא יכול להתגבר על כל הרצונות הבהמיים שלי. כמו שכתוב, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אני לא יכול. אני מנסה, אבל אני רואה שאני לא יכול. וכשאתה מודה שאתה לא יכול, אז הקדוש ברוך הוא עוזרו. זוהי עבודת חיים, רבותיי, על רגל אחת. בזה תלויה כל התורה כולה. אם אתה רואה אנשים שרדופים אחרי תאוות, אם אתה רואה אנשים שכועסים יום ולילה, כי הם כועסים על עצמם, הם לא סובלים את עצמם. את מי זה את עצמם? מי זה כועסים על עצמם, לא סובלים את עצמם, לא מכבדים את עצמם? מי זה? את מי אני אמור לכבד? עצמם, עצמם. מי זה העצמם הזה? לא את הנשמה. הנשמה היא מכובדת ועומדת. לא צריך לכבד אותה, היא מכובדת כבר. אבל את עצמך, את הנפש שלך, אתה לא לומד לקבל אותה. אתה רומס את עצמך. איך אני יודע? כי אני שומע איך אתה מדבר לילד שלך. יא פרזית. גועל נפש. כשהילד שלו לא מתנהג כמו שצריך, מה הוא אומר באותו רגע? בום, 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 בום. טרור. זה הפרשה. איפה זה כתוב? ואהבת לרעך כמוך, אני השם. מה זה המילים, אני השם? ואהבת לרעך כמוך. מה זה אני השם? על ידי זה שאתה תאהב את הכמוך, את הנפש הבהמית שלך, למה אני אוהב אותה? איך אפשר לאהוב אותה? כי מה? אבל היא בהמית. כי דרכה מתגלה שאני השם. רק בזכות הנפש שלך, השפלה הזאת, כן, כן, בזכות הנפש השפלה, כן, כן, הבהמית, כן. היא זאת שמגלה, דרכה מתגלה הבורא עולם. אני רוצה לסיים בסיפור מרב אושר. אה? שמה? בדיוק. המושג בסייעתא דשמיא זה לא מושג של אני עושה, אבל השם העוזר שלי. לא. השם עושה הכל דרכי. אני הצינור שדרכו הבורא עולם משפיע. כל העולם ניזון בשביל חנין הבני. וחנין הבני די לו בקו של חרובים. אומר הבעל שם טוב, מה זה בשביל חנין הבני? בשביל. חנין הבני הוא השביל שדרכו השם מעביר כל מיני השפעות. אנחנו שביל. לא אתה מחתן את הילדים שלך, לא אתה מחנך אותם, לא אתה שוטף את הבית, לא אתה תולה כביסה, לא אתה לומד תורה. השם לומד תורה דרכך. השם נותן צדקה דרכך. השם, אתה אומר את זה בתפילה, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות. מה זה קונה הכל? קונה עושה. השם עושה את הכל. זה האני מאמין הראשון. אני מאמין באמונה שלמה, שהבורא עולם עשה, עושה ויעשה לכל המעשים כולם. השם עשה, עושה ויעשה. זאת אומרת, שכשאנחנו מדברים כאן על אהבת ישראל,
כולנו רוצים להגיע לאהבת ישראל. עכשיו בתקופה שלנו, כמה חשוב האחדות, כמה חשוב אהבת חינם, רוצים ישועות, רוצים ביטחון, ביטחון, רוצים לישון בשקט, רוצים לישון יום אחד בלי פיגועים. אפשר לקבל יום אחד של שקט? כן, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי המחזיק ברכה, אלא השלום. כך אנחנו אומרים בתפילת 18, המברך את עמו ישראל בשלום. צריך שלום, שלום. יש שלום. אה? רק לא ביבי. איזה שלום. יש מלא שלום. ביבי הביתה. שלום, אנחנו רוצים שלום. בפסוק כתוב, איש את רעהו יעזרו, לא איש את רעהו יאכלו. לא. איש את רעהו יעזרו ולאחיו יאמר חזק. זה נקרא שלום. אבל אתם יודעים למה אין שלום באמת? כי עם הנפש שלך אתה לא בשלום. צריך שלום פנימי, פנימי, פה בפנים. שהנשמה והנפש יהיו מאוחדים. הנשמה האלוקית תקבל את הנפש הבהמית ותגיד לה, נפש, נפש, ברכי נפשי את השם, לא נשמתי, ברכי נפשי את השם. היי, למה? וכל קרביי את שם קודשו. קרביי, מה זה קרביי? המעיים, איפה שהנפש הבהמית. וואי, למה? השם אלוקיי גדלת מאוד. באמת? מי גילה לך את זה? קרביי, קרביי. המעיים שלי גילו לי את זה, ברכי נפשי את השם וכל קרוביי, וכל קרוביי את שם קודשו. הקרוביי. הבנתם את המסר? כשיש שלום פנימי, אהבה פנימית, קבלה פנימית, יהיה גם שלום חיצוני. לכן כשאנחנו מדברים על אחדות בעם ישראל, האחדות ושנהיה מאוחדים ובואו נהיה ביחד, זה המילים הכי יפות בעולם. אבל זה לא יקרה אם אנחנו לא נהיה קודם כל עם אחדות פנימית, כל אחד בתוכו. כן. קשוט עצמך ואחר כך קשוט אחרים. קודם כל תקשט את עצמך. מי זה עצמך? את הנפש. תקשט אותה. וואי, אבל היא בהמית. כן, אבל רק בזכותה מתפרסם שם השם. אני רוצה לברך את כל הקהל הקדוש. איזה סיפור? יפה, יפה, עוקרים. היה סיפור עם אחד התלמידים של רב אושר, שבא אליו לקבל ברכה לבר מצווה של הבן שלו. אתם יודעים שלהיכנס לרב אושר זה לא היה פשוט בכלל. אנשים עומדים בחוץ, שעות. להיכנס לרב אושר זה היה מזל, סייעתא דשמיא, נס. והצליח, היהודי הזה הצליח להיכנס לרב אושר. הוא נכנס, רב אושר היה לו פנים כמו של פרוז'קטור, מאירות, כולו שמחה. אז רב אושר מרים עליו ככה את העיניים שלו. כן, מה רצית? הרב, רציתי לקבל ברכה. ברכה למה? אז אומר לו, לבן שלי יש הערב בר מצווה. ואני רוצה שהרב יברך אותו, שיהיה לו מזל טוב, ושהוא יזכה לקבל עול תורה בשמחה, באהבה. אז רב אושר ברך אותו, והכניס את היד שלו לכיס האחורי.
והוציא משם 300 שקל. והגיש לו את זה. אמר לו, זה מתנה לבר מצווה. אמר התלמיד, לא, לא, כבוד הרב, לא, לא, תודה, תודה, לא, באתי רק לקבל ברכה, לא באתי שהרב ייתן לי מתנה, לא באתי שהרב יביא לי כסף, באמת, רק ברכה. רב אושר המשיך להחזיק את הכסף, אני מבקש ממך לקחת, באמת, הרב, לא, תודה. תיקח מהר, כי אני קמצן, ואני עלול להתחרט, ואין סומכים על הנס. תיקח מהר, כי אני קמצן, ואני עלול להתחרט. זאת נתינה של צדיק אמת. צדיק אמת זה צדיק שמכיר את האמת שלו שהוא לא צדיק, שהוא קמצן. אז מי הצדיק? השם הצדיק. צדיק השם בכל דרכיו. כל מה שאתה רואה אצלי זה צדיק השם. וחסיד, מי? השם בכל מעשיו. בכל המעשים שלי זה חסידות של השם. לא שלי. תיקח מהר כי אני קמצן. ואני עלול להתחרט. הבנתם? זה נקרא שאתה מכיר את האמת שלך, אבל מתוכה מזהה שהנתינה והעשייה הייתה הרחמים של השם. אני רוצה לברך את כל הקהל הקדוש, תושבי מגדל העמק, כל הסביבה, שהשם יזכה, שנזכה כולנו לאחדות אמיתית, לאהבת ישראל אמיתית, ונזכה לאהוב את עצמנו, לכבד את מי שאנחנו. וכשאנחנו נלמד לעשות את זה, תבוא הגאולה השלמה והקרובה, אמן כן יהי רצון.